מה נשמע אנשים יקרים, טובים ויפים? אני שחר מהבלוג של פודיק, והיום אני הולך להראות לכם איך להכין שתי עוגות גבינה שמרים סופר טעימות שכל אחד חייב להכין בבית. חייב. העוגה הראשונה היא עוגת גבינה שמרים עם רוטב בייגלה מלוח של גולדה. אתם יודעים איזה טעים זה? אימא'לה. אז חובה לנסות בבית. והעוגה השנייה היא עוגת גבינה שמרים די קלאסית עם עלית גבינות מאוד טעימה עם דובדבנים טריים, וחמניות טריות, והטעם, בואו נתחיל לאפות. למעבד מזון מוסיפים 770 גרם קמח שמרים, 250 גרם סוכר, כף אבקת משפר אפייה, 3 ביצים בגודל לארג', כפית תמצית וניל, 180 מיליליטר מים פושרים. מתחילים לישה בעוצמה רגילה, אחר כך מוסיפים את החמאה בטמפרטורת החדר, בין טמפרטורת החדר למקרר, מוציאים אותה שעה לפני, חתוכה לקוביות מוסיפים למיקסר, אם נתקעת לכם על הפינה, על הדפנות של המיקסר מורידים, ממשיכים לעוצמה בינונית למשהו כמו 10 דקות, אפילו 12 דקות, לקראת סוף הלישה מוסיפים חצי כפית של מלח, הבצק הזה מתאים ל4 עוגות במתכון הבא, בסרטון הבא נראה לכם עוד 2 עוגות, בינתיים מורידים את הבצק לתוך קערה מקומחת מעט, ומקמחים גם כן מלמעלה, ממש טיפה, מכסים במגבת ל45 דקות של התפחה, בינתיים עוברים לעבוד על הגבינות, מוסיפים לקערה גדולה 500 גרם גבינת וורג או כנען או טוב טעם, 2 גביעי גבינת שמנת 5% שומן, כל גביע 200 גרם, מוסיפים ביצה אחת בגודל לארג', 2 כפות של אינסטנט פודינג וניל, כפית אחת של תמצית וניל, ומערבבים הכל טוב עד לאיחוד מושלם של כל הגבינות האלה. את הקערה הזאת מחלקים לשתי קערות נפרדות בכמות שווה בשווה. לקערה שמיועדת לעוגת הגבינה עם הפירות מוסיפים 3 כפות סוכר, את היחידות רוטב בייגלה מלוח גם כן מוסיפים לקערה השנייה, ונותנים ערבוב להכל טוב כמו שצריך, מערבבים את הכל עד שהסוכר יתאחד שם כמו שצריך, עד שהרוטב של הבייגלה מלוח של גולדה יתאחד כמו שצריך. אפשר להחליף אותו אגב במחית פרצל, גם כן אוכל. מניחים בצד, אחרי 45 דקות מוצאים את הבצק מהקערה, אפשר להביא לו עוד 10 דקות במקרר, העבודה איתו תהיה יותר קלה. מקמחים משטח עבודה ומחלקים את הבצק לשלוש חתיכות. החתיכה האמצעית יצאה לי גדולה, 2 החתיכות האחרות אני בינתיים שם בקערה, מעביר למקרר, אחרי זה נעשה איתם את 2 העוגות האחרות במתכון הבא. בינתיים את הבצק הזה אני מרדד טוב לעובי של כחצי סנטימטר ומחלק אותו ל2 חתיכות שוות. אוקיי, את מלית הגבינות ולעוגה הראשונה אני שם במרכז הבצק, מוסיף דובדבנים טריים ללא חרצנים וחמניות, לוחץ עליהם טיפה, ועושה חתכים בבצק במרווח של כ3 סנטימטר מכל צד, מורח בביצה טרופה את חתכי הבצק ומקפל אותם, שימו לב איך אני מקפל, ממש תקפלו צעד, וזה מוכן. העוגה הזאת הולכת לתבנית אינגליש קייק משומנת, בתרסיס שמן בטעם חמאה, מעבירים את זה בזהירות, הופכים, מרססים גם כן מלמעלה עוד טיפה, מכסים במגבת לעוד כ45 דקות, ועוברים למלית השנייה, את כל התערובת גבינות עם הרוטב בייגלה מלוח שלנו, אנחנו שמים במרכז כמו שעשיתי מקודם, חוזרים על התהליך, מוסיפים בייגלה במרכז העוגה, גם כן אני סוגר את זה כמו מקודם, אותו תהליך משמן גם כן את העוגה, בתרסיס שמן בטעם חמאה, גם את התבנית כמובן לשמן, לא לשכוח, כן, לחסות במגבת לעוד 45 דקות התפחה, אחרי 45 דקות, מברישים את העוגה בביצה טרופה, ומכניסים לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות לכ-35 דקות עד להזהבה קלה מלמעלה, תמקמו את העוגות בשלב אחד מעל השלב האחרון בתנור. כשהעוגות מוכנות, מברישים אותן במי סוכר, אם רוצים, מומלץ להבריש במי סוכר, וכשהן חמות, לחסות במגבת, לתת להן להתקרר, להכניס למקרר, או להשאיר בחוץ, זה גם בסדר. מפזרים אבקת סוכר, חותכים שיהיה לכם בתיאבון, כמו שאמרתי מקודם, את 2 העוגות האחרות, משני הבצקים האחרים שנשארו לי, אני אראה לכם איך להכין במתכון הבא, בסרטון הבא, עוגת שמרים, נוטלה, פרימיום אני קורא להם, שברי עוגיות אוריאו, אגוזי לוז גרוסים, ועוד עוגת שמרים של נוטלה, עם חטיף בי רדי של נוטלה, משהו פסיכי, חובה לראות במתכון הבא. אוהב אתכם המון, תעקבו אחריי בטיק טוק, יוטיוב, אינסטגרם, פייסבוק, כל הפלטפורמות, תשארו מעודכנים, יש אחלה מתכונים. אוהב אתכם.